היי חברים, היום אני רוצה לדבר על משהו מאוד מאוד חשוב לכל מי שמעוניין לפתוח עסק או לנהל עסק פטור או פתיחת עסק מורשה. מה ההבדלים ביניהם? בואו נתחיל. עסק פטור זה למעשה עצמאי שמחזור המכירות השנתי שלו נמוך מ-120,000 שקל בשנה. עסק מורשה זה מישהו שרשום במע"מ וצריך לדווח מע"מ לרוב אחד לחודשיים ולפעמים גם אחד לחודש. אנשים מתבלבלים בין עוסק פטור לעוסק מורשה שחושבים שעוסק פטור לא צריך לשלם למס הכנסה. זו טעות. גם עוסק פטור במקרים מסוימים יכול לשלם מס, כי צריך להפריד בין גוף שהוא מע"מ לגוף שהוא מס הכנסה. מס הכנסה מסתכל על הרווח, מע"מ מסתכל על מחזור. ההבדל הזה מאוד חשוב, כי אם אתה עוסק פטור, אתה לא צריך לשלם מע"מ, אבל אולי כן צריך לשלם מס הכנסה. מצד שני, אם אתה עוסק מורשה, אתם יכולים לקזז מע"מ ולקבל החזרים. בשורה התחתונה, אם מחזור ההכנסות שלך הוא פחות מ-120,000 ש"ח, תתקשר עוד היום ונדאג לך לייעוץ נכון האם כדאי להיות עוסק פטור או עוסק מורשה.